תאונת צ'רנוביל הייתה האסון הגרעיני הכי קשה בהיסטוריה. היום נדבר על הטייסים הגיבורים שסייעו לחבות את הכור הבוער ולהציל את אירופה מאסון בלתי נתפס. שלום, כאן הקברניט. הסדרה צ'רנוביל של HBO חרכה את המסכים והראתה לקהלים גדולים במערב כמה בלתי אפשרי היה אתגר טיהור תחנת הכוח בסביבתה. הקרינה הייתה בעוצמה כזו שלא אפשרה למכונות לפעול בקרבתה. מה עושה קרינה קיצונית לכלי טייס, כאלה שחיונים להתמודדות עם אסונות גרעיניים? נתחיל בהתחלה. בליל ה-24 באפריל 1986 נערך ניסוי בכור הגרעיני צ'רנוביל, שנועד לבחון איך יפעל אם אספקת הכוח שלו תיפגע. אחרי שחיל האוויר הישראלי תקף את הכור הגרעיני אוסירק ונטרל אותו בהצלחה ב-1981, רצו הסובייטים להבין איך יתפקדו כורים אם למשל הגנרטורים שלהם יופצצו. כזכור, המלחמה הקרה עדיין הייתה אז אישו. אבל הטכנאים בצ'רנוביל לא ידעו שליקוי בעיצוב הכור גורם לו להיות בלתי יציב כשהוא בעוצמה נמוכה. עדים שהצטברו בתחתית הליבה לא נקלטו בחיישנים, וכשהופעל הכור מחדש חל זינוק פראי בטמפרטורה שלו. מערכות הבטיחות לא עבדו והליבה התפוצצה, כשהיא מעיפה את הגג, מתחילה לבעור ולפלוט קרינה קטלנית. כיבוי האש הזו היה קריטי, החום היה כזה שהמיס ברזל ואפילו בטון, ואם תגיע הקרינה למי תהום ומקורות מים, תוכל להמית אסון רדיו-אקטיבי על כל צפון אירופה. למשימה נקראו טייסי המסוקים של ברית המועצות, שהיו מהמיומנים ביותר בעולם במשימות אזרחיות. הסובייטים השתמשו במסוקים להקמת תשתיות בשטחים קשים, לבניין, והצוותים הצטיינו בעבודות מדויקות. אבל צ'רנוביל הייתה סיפור אחר. מסוקי מ-8 בינוניים, מסוקי מ-6 גדולים ומסוקי מ-26 עצומים שהם הכי גדולים בעולם נדרשו לטוס מעל הגג הפעור ולפזר עליו חול, בורון וחרס ביחד עם חומרים אחרים שיחנקו את האש ויגבילו את פליטת הקרינה. מסוקים צבאיים נולדו לעבוד בסביבה רדיו-אקטיבית. רובם תוכננו בימי המלחמה הקרה כשכולם היו בטוחים שכל מלחמה תכלול חילופי אש אטומית, כך שצבאות תרגלו פעולה באזור שהוקרן גרעינית. אבל פיצוץ אטומי הוא ובכן פיצוץ. לעומתו, הליבה של צ'רנוביל פלטה קרינה ופזרה אשן רדיו-אקטיבי באופן רציף ומתמשך ימים שלמים. בעוצמה כזו, יכלה הקרינה להשפיע על מערכות של מסוקים ומטוסים, אבל רק אם יחשפו אליה מספיק זמן, והמסוקים חלפו מעל הגג הפרוץ רק שניות בכל פעם. אז מה שקרה, זה שהמסוקים טסו יופי ופשוט ספגו קרינה קיצונית במשך אלפי גיחות שבוצעו, שלא הרסה אותם, אבל הרעילה את מי שישב בהם ואת מי שטיפל בהם. מאות טייסים ומכונאים השתתפו במבצע טיהור צ'רנוביל, כשמיום ליום הם נחלשים, האור שלהם נצרב ומתפרק. רבים מהם פיתחו מחלות קרינה כסוגים קיצוניים של סרטן, ונפטרו או סבלו וסובלים מהם כל החיים. אף אחד לא אמר להם שמטהרי תחנת צ'רנוביל יעזבו אותה כשהם בעצמם נגועים. אז רגע, אם המסוקים נועדו לעבוד בסביבה קורנת, למה אין בהם עיגול מתאים, לוחות עופרת, משהו? ובכן, כל אלה כבדים, וכדי לטוס היטב צריך להיות קל. ולכן, כשמזוהה אזור מזוהם בקרינה, יוסטו ממנו כלי טייס וישלחו צוותים ייעודיים עם עיגון מתאים לביצוע משימות נדרשות. טרגדיית צ'רנוביל לימדה את האנושות כמה קריטי להחזיק יחידות מסוקים שמיומנות ביסונים אזרחיים. בסופו של דבר, הערכות הצבאית לא באמת הועילה פה, רק הניסיון של הצוותים והגבורה האדירה שלהם שהצילה חיי רבים. טיסה נעימה.